היית מפקד? כן. היית מפקד הכי גדול ברובה? פה ברובה, כן. כן? אז כבשתם את זה וזהו, ניצחתם אותם? בסוף הביאו לך גדולה? לא, הם כבשו אותנו. מה? הם כבשו אתכם? כן. איך ברחתם? לקחו אותנו בשבי. כן, איפה? בבאר הירדן, כן. הלכת בשבי? כן. איזה נשק היה לכם? טנקים, צפחים? לא, לא היה. למה אתם לא ניצחתם? אלייך מסונבה האבנים פוצעות את כפותיי אבל אני איני מרגיש דבר אני חוזר מארץ לא זרועה מושיט ידי לטוף את שערך הנה אני כאן אך כמו יונה פצועה אני נופל תמיד מול שערך הנה אני כאן כמו ציפורים חגות הנה אני כאן מביט מן הגגות הנה אני כאן כמו אבן בגדר כמו סלע כמו באר בין מלך וקבצן ובלילות נבחות השועלים אני חולק רווח בו בזמן אני רואה אותך הרחוקה כמו נסיכה שמויה במגדלים בין סורגים יושבת